אם אשתך אוהבת אותך, כי בגלל מה שיש לך, היא עוד תתלה אותך בעיר. והיום לתלות בעיר לא צריך להוציא אותך מהקבר, כי היום אף אישה לא תעשה את זה על הקבר שלך. היא תעשה את זה בעודך חי, ותקבור אותך. היא לא תתלה אותך בעיר! היא פשוט תביא אותך לשלם מזונות שאתה תילד, אתה תתלה את עצמך עם איזה, אתה תביא איזה מלווה מבת ים כדי לשלם למזונות, ובסוף מהלוואות והריביות אתה תתלה את עצמך. לא צריך לתלות בעיר. למה? כי אהבה אותך אהבה שתלויה בדבר. שלושה דברים אדם לא קונה בכסף. לא קונה אהבת אשתו, לא קונה ימיו, ולא קונה חייו. איזה גבר פה לא היה רוצה אישה שתמות עליו בלי שהוא מפרנס, הוא עשיר, או שזה תלוי באיזה דבר כזה או אחר? מי לא היה רוצה? אישה שאוהבת גבר בגלל שהוא עוזר לה, שהוא לא יוכל לעזור לה, היא כבר לא תאהב אותו. אישה שאוהבת גבר כי הוא מפרנס אותה, ביום שיפטרו אותו היא תבעט בו. אומרת הגמרא, אישה שאוהבת גבר בגלל שיש לו, ביום שלא יהיה לו, היא לא תהיה לו. אישה שיודעת, אישה שרוצה גבר בחיים של האמיתי, לחיות חיים של אושר, תזכרי. אם הוא אוהב אותך מלשמוע מי את, שהוא יראה אותך, יספיק לו רגע לדעת שזו רק את. אבל אם הוא אוהב אותך כי הוא ראה מי את, ביום שהוא יגלה מה את, הלכה אהבה והלכה הדבר. אישה אמיתית בוחרת גבר רק על פי התוכן הפנימי שלו, על זה שהוא מוכן לאהוב אותה בלי לגעת בה. כי אם הוא אוהב אותך בריאה וסוסה ושורה, סימן שביום שתהי חמורה וחולה הוא יבעט בך לקורה. אם גבר אוהב אישה בלי לגעת, בלי לרצות, בלי שהיא תיתן לו, תעשה לו גוד, הוא תדע לך, זה אהבה לכל החיים. אם יש לכם אישה שאוהבת אתכם, לא בגלל מה שיש לכם או איך שאתם נראים, בגלל מי שאתם, תשמרו על זה. תדעו לכם כל מקום, אפילו הילד שלכם. אם אתה אוהב אותו כי הוא עשה מבחן טוב, או כי הוא עזר לך בבית, ובגלל זה אתה אוהב אותו, ביום שהוא לא יעשה את זה, אתה פחות אוהב אותו. אתה אמור לאהוב את הילד שלך גם אם הוא לא עשה כלום. ואם שואל אותך הילד שלך, אבא, אתה אוהב אותי? ברור, אתה עוזר לי. טום טום, הרסת את הילד. אבא, אתה אוהב אותי? כן, כפרה. כן, באמת, בטח אני אוהב אותך. גם כשאתה יושב ומשחק עם הג'ויסטיק, וגם כשאתה עומד ואתה סתם מסתכל עליי, וגם כשאתה יושן, וגם כשאתה קם בבוקר, וגם כשאתה חוזר מהבית ספר, וגם כששכחת להגיד לי שלום, אני מטורף עליך. אומרת הגמרא, אל תזה ילמד דבר אחד, אבא שלי אוהב אותי גם אם אני סמרטוט, בגלל שהוא אוהב אותי, בגלל שאני סמרטוט, אני לא אהיה סמרטוט בחיים שלי. יש אהבה תלויה בדבר, ויש אהבה שאינה תלויה בדבר. הקדוש בחר בעם ישראל, איך כתוב? איך הוא בחר בנו? באהבה. אני בחרתי בכם באהבה. לא בחרתי כי אתם יותר יפים, לא בחרתי כי אתם יותר טובים, אני בחרתי בכם כי אני אהבתי אתכם. האהבה שלי אליכם אינה תלויה בדבר. כמה את עמוק, כמה את רחוקה, כמה נפלת! רק תזכרי דבר אחד, נכון, את תשמעי על זה. אנשים יזלזלו בך זה שנפלת. הם ילכלכו, הם ירמסו, הם לא יכבדו, אבל אני פה מחכה לך. כי אני לא כמוהם, אני אוהב אותך אהבת נפש. אני אוהב אותך אהבה שאינה תלויה בדבר. אני לא צריך שתתני לי כדי שאני אוהב אותך. אני אוהב אותך גם אם את חולה במיטה. אם הוא רוצה אותך בגלל מה שהוא ראה בך, ואיפה שהוא פגש אותך, בגלל איך שאת נראית, אחרי יומיים הוא ישכח ממך. הוא יעביר אותך לחבר, הוא יזלזל, הוא ישפיל, הוא יבזה. אבל אם הוא אהב אותך, כי באמת הוא אהב אותך, את מי שאת, חולה, לא מרגישה טוב, פצועה, שבורה, אבל הוא אהב את הנפש שלך. כשמחרתי תרפי, הוא לא אהב אותך לא פחות. אבל לפחות שזה לא הפוך, שאם היית בריאה הוא אהב אותך ואם תכלי, הוא נזרוק ואילב בך,
זה אהבה שאינה תלויה בדבר. אף פעם אל תחזרו את האבבים שלכם. אף פעם אל תחזרו חלומים שאוהבים אותכם. כי תזכרו יום אחד, אולי עכשיו עלי אתה זרקת אותו. שכחת ממנו ממי שאילה אותך. אתה זרקת את זה שאירים אותך. אבל ייתכן ויבוא יום ואתה שוב טיפול. וזה היחיד שאירים אותך שהיית למטה. כבר לא ירים אותך יותר. אלה שאירים אתכם שאתם למטה, תכירו להם תודה. תדעו שהמסירות נפש, יש שכר גדול. אבל יותר מזה, אם מצאתם אהבה שלא תלויה בדבר, תזכרו. האהבה זאת לעולם לא בטלה. ואם מצאתם אהבה שהיא תלויה בדבר, אם יהיה בטל הדבר, תהיה בטל האהבה.